אוקיי, אז שלום חברים, אנחנו ממשיכים בשידורים בנגד הפיון. אנחנו עכשיו באות י"ח, בספר מתתיהו מביאים מקורות קדמונים לקדמות עם ישראל. ומאוד מעניין שבאמת יוסף בן מתתיהו שימר כאן כתבים קדמוניים גנוזים של היסטוריונים, שבאורך ההיסטוריה נשכחו, הם פשוט עבדו הכתבים האלה. מי שיודע, הרבה מאוד כתבים היסטוריים במשך האלפי שנים האחרונות הלכו לאיבוד. היו שריפות של ספריות, היו פשוט קלפים שמפאת, איך אומרים, פגעי הזמן לא שרדו. וכאן בכתבי יוסף בן מתתיהו הוא מזכיר היסטוריונים שעקרונית חלקם זה האזכורים היחידים של כתביהם והשימור היחיד של כתביהם זה בציטוטים הללו. ואתה הוסיף להביא עדות מניין דיאר האפיזי, אשר כתב את כל המעשים אשר נעשו על ידי היוונים והברברים תחת מלכי צור. וביתר שאת אסף וקיבץ כל הדברים אשר קרו ביניהם מתוך ספרי זיכרונותיהם, ובכותבו על דבר מלכי צור יספר על חירם המלך כדברים האלה. ויהי אחרי מות אביבלוס וימלוך חירם בנו תחתיו, ויחי 53 שנים וימי מלכותו 34 שנים, ויבנה חול וסוללה בדרך הרחבה לחבר צור הישנה לעיר החדשה אשר על האי. וינדב עמוד הזהב הניצב במקדש צאוס, ולכות עצי בושים ועצי ארזים מהר הלבנון לבניין קורות המקדשים. ויארוז את המקדשים הישנים ויבנה חדשים תחתיהם, כמו שאנחנו יודעים מהתורה שחירם היה רב אומן בבניין. ומלבד אלה חנך מקדשי הרקליס ואשתורת. זאת אומרת שכאן יש לנו עדות מאוד מעניינת שמשלימה את מה שכתוב בעצם בספר מלכים, שחירם לא רק סייע בבניין בית המקדש, הוא היה בונה מקדשים של כל האזור. זאת אומרת, הוא היה בונה מקדשים של יוונים, מקדשים אפילו של עמים אחרים, ולא רק את בית המקדש, מאוד מאוד מעניין. בראשונה בנה מקדש הרקליס בחודש פריטיוס, ואת מקדש השתורת בנה בעת אורחו מלחמה עם אנשי אתיקה, אשר חדלו מלשלם לו מס. ואחרי הכניעות עמדה חד ממשלתו שב לארצו. בימיו חי אבדימון, אלה מחד אשר הצליח לפתור את חידות שלמה המלך בירושלים. והנה חשבון הימים אשר עברו מימי מלך הזה עד ימי בניין קרתגה, כן הוא, אחרי מות חילם מלך בצר, בנו 17 שנה וימי חייו 43 שנים. בקיצור מביא כאן את כל השושלות האלה, אוי, זה ארוך מאוד, זה חשבונות ארוכים. בשנת שבע וכולי וכולי וכולי, הוא מגיע לפיגמליון. בשנת שבע למלכותו ברכה אחותו דידו ותבנה את קרתגה בארץ ליביו, אפריקה. מעניין. הארץ לוב, שאנחנו קוראים לוב, זה שם מאוד מאוד קדמון. בואו נראה באמת האם זה ככה. הארץ ליביה, לוב, זה מסתבר שזה שם מאוד מאוד קדמון. אז תקשיבו, אני קורא פה מוויקיפדיה. ההתיישבות התקיימה בלוב עוד מהתקופה הנאוליתית וכולי. במאה השביעית לפני הספירה השתתו לאזור הפיניקים. טריפוליטניה וקרניאקיה נכבשו במאה הראשונה לספירה על ידי הרומאים, ובהמשך עברו לשליטת העולם הביזנטי. זאת אומרת שהשם טריפולי זה שם קדמון מאוד, זה שם ממש עוד מתקופת הרומאים. וגם ליביה זה מתקופת הקרטגו. העיר נוסדה במאה השביעית לפני הספירה, אני קורא על טריפולי, על ידי הפיניקים אשר קראו לעיר אביה. העיר נכבשה על ידי הקרניקים ואחריהם על ידי הקרטגים. רומא כבשה את העיר מידי הקרטגים ושינתה את שמה לרגיו קירטיה. אחרי מהמאה השלישית לספירה נקראה העיר ריגיו טריפוליטניה. משמעות השם בלטינית שלוש הערים. זאת אומרת, אנחנו יודעים שבמלחמת העולם השנייה האיטלקים כבשו את לוב. אבל מסתבר שיש להם מסורת רומאית מימים ימימה. ובכלל, עוד לפני זה, זה היה בשלטון הצורים. מעניין מאוד מאוד מאוד. אז דברים קדמוניים. אנחנו רואים שכל העמים וכל המדינות וכל הקונסטלציה הפוליטית שאנחנו יושבים עליה,
בעולם המודרני אנחנו רואים שיש לה נדבכים ונדבכים ונדבכים של שכבות היסטוריות שברוב המקרים אנחנו אפילו לא מודעים אליהם. נמצא מספר השנים כולם מאימות חירם עד בניין עיר קרטגה, לפי החשבון הנ"ל עולה מעט שנה ו-55 שנים ו-8 חודשים, והנה מקדש שלמה נבנה בשנת 12 למלכות חירם. נמצא עברו מן העת ההיא עד בניין קרטגה 100 שנה ו-43 שנים ו-8 חודשים. אז הוא מוכיח פה, יוסף בן מתתיהו, שעד כמה עם ישראל הוא קדמון, שבית המקדש נבנה לפחות כ-150 שנה, 150 שנה לפני בניין קרטגה, קרטגו. והיוונים הם מייחסים את בניין קרטגו לדבר קדמוני מאוד. זאת אומרת, הוא מוכיח להם שעם ישראל מקדמון מאוד. אם כן, איפה? יש לנו לבקש עוד עדות נוספת מספרי הצורים בדבר עתיקת אומתנו. אחרי אשר הוכחתי בבירור כי אבותינו באו לארץ יהודה ימים רבים לפני בניית בית המקדש, כי רק אז נבנה הבית אחרי אשר לכדנו את כל הארץ בחרב. וזה הוכחתי באמונה מתוך כתבי קודשנו בספרי על הקדמוניות. אז תראו כמה שזה מעניין. היום אנחנו כאן בארץ ישראל, ויש לנו כל מיני גורמים אנרכיסטיים שבאים ואומרים, בית המקדש, אנחנו לא מאמינים שזה היה, וזה אולי לא היה וכו'. ותראו שכבר לפני 2000 שנה, כבר לפני 2000 שנה היה צריך לנבור ולהוכיח לאותם גורמים בדיוק, לאותם גורמים על קדמוניות עם ישראל. אנחנו בכלל לא מבינים באיזה לופ היסטורי של אלפי שנים אנחנו נמצאים, שכל הזמן הטענות האלה חוזרות על עצמן, כל הזמן הטענות חוזרות על עצמן. זאת אומרת, כבר לפני 2000 שנה היה צריך להוכיח שעם ישראל הוא קדמון. זאת אומרת, זה כבר 2000 שנה שאנחנו צריכים להוכיח את קדמוניות עם ישראל, ו-2000 שנה זה יותר זמן מאשר כמעט כל ההיסטוריה כפי שאנחנו מכירים אותה, ההיסטוריה של העולם המודרני. אנחנו מתעסקים בלהוכיח שאנחנו קדמונים. זה פשוט מגוחך. כן, בוא נמשיך, עוד יותר. וספר אתה את אשר כתבו עלינו הסופרים בספרי קורותיהם. ורוב דבריהם מתאימים עם ספרי קודשנו גם בעניינים אחרים. והסופר ברזוס, ימלא אחריי, הוא היה יליד כסדים, ונודע ומעולל בפי החכמים על פי הוצאתה בלשון כסדית ספרים בחוכמת התכונה והפילוסופיה שתורגמו על ידי חכמי יוון. ברזוס זה לפי הכתובים היותר נושנים ועתיקים לנו, יספר לנו על דבר מבול המים אשר קרה בימים הקדמוניים, ועל אובדן בני אדם בתוך המבול. וכל דבריו הם מכוונים עם ספר משה בעניין זה. גם יספר מן התיבה אשר בא הציל נוח, אבי כל יצור מבני אדם את נפשו ונפש בני ביתו, ואחרי כן נחה התיבה על הרי ארמניה הררת. זאת אומרת שהסיפורים של מופיעים בתורה מדווחים גם בספרי היסטוריה אחרים. זה דבר ידוע שסיפור המבול מופיע בהרבה הרבה מאוד מקורות נוספים. ויש כל מיני ליצנים במה שנקרא המחקר, איך אומרים, חקר המקרא, שהם באים ואומרים, כן, הסיפורים האלה זה מיתוסים שמופיעים אצל הרבה הרבה עמים קדמונים וכו', אבל מה יש פה בכלל לדון? אם אותו סיפור מופיע בכל מיני מקומות, זו עדות שכנראה היה איזשהו אירוע כזה. זאת אומרת, זה כמו שבן אדם נגיד ידווח על, לא יודע מה, על איזה אירוע היסטורי, על מלחמת העולם השנייה. ותמצאו את הסיפור הזה כתוב בספרים גרמנים, או ספרים בריטים. יש ספר היסטורי שיכתוב שהייתה מלחמה מאוד גדולה באמצע המאה ה-20, ומתו מיליונים של אנשים. ואז תמצאו ספר צרפתי כזה, שגם כתוב בו על מלחמת העולם השנייה, בספר גרמני. ואז יגידו לכם, לא, בגלל שזה כתוב אצל הבריטים, וזה כתוב גם אצל הצרפתים והגרמנים, אז זה עדות לכך שהסיפור הזה הוא לא מקורי. הבריטים לא המציאו את הסיפור הזה. אבל זה לא המצאה. אנחנו מתחסים לזה כאיזשהו אירוע שקרה במציאות. ולכן זה די מגוחך כל הטיעונים האלה. אנחנו רואים שהסיפורים מופיעים בעוד מקומות. בכל מקרה. והוא סופר בקורא הדורות הבאים אחר נוח לתולדותיהם. והוא פורט את כל השנים עד דוד נבופלעשר, מלך בבל וכסדים, עד דור נבופלעשר, מלך בבל וכסדים, ובדברו על עדות המלך הוא יספר לנו כחרש עמוק אם מרדו בו מצרים ויהודה, שלח את בנו לבוכדנצר ללחום איתם וחל כבד עמו.
ואיך לכד את כולם, וישרוף את בית מקדשנו בירושלים, ואיך הוליך את אנשינו מתוך ארצם בשבי, ויעביאם בבלה, ויראינו את השממה 70 שנה עד ימי כורש מלך פרס. וזה מתאים לדברי הימים בית למד, בית חפה. בואו נבדוק מי זה אותו ברזוס, ננסה לבדוק גם היום עם ויקיפדיה, אפשר לאתר את, את הספרים. בואו נראה, ברוסוס. ברוסוס. הלניסטיק ארה בבילוניון רייטר, אסטרונומר. בואו נראה. אז אותו ברסוס גם, מעט מאוד מהספרים, מהספרים שלו נשתמרו. בואו נראה. בסביבות 278-290 לפני הספירה פרסם את חיבורו ביוונית ביבליוניקה, ההיסטוריה של בבילוניה, סוקר בשלושה ספרים את תולדות בבל, מסיפור הבריאה ועד לזמנו של המחבר. את הספר הקדיש למלך הסלוקי אנטיוכוס הראשון, מהספר נשתמרו אך קטעים בודדים, המצוטטים בספרים של יוסף בן מתתיהו, פיליניוס הזקן, קונסוריניוס וויטרבוס. זאת אומרת שהוא מופיע במקורות לא רק של יוסף בן מתתיהו, קיום הספרים שלו, אבל גם, שוב, הספרים השתכחו. עכשיו, זו שאלה מאוד מאוד מעניינת, מדוע כל הספרים האלה נעלמו בצורה כזאת, ויש סיכוי לא מבוטל שספרים שהעידו על מקוריות התנ״ך, יכול מאוד להיות שעולמו בכוונה תחילה. זאת אומרת, שיש לנו ספר כזה, שמעיד על סיפור הבריאה, על, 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 על שושלות שמסתדרות עם התנ״ך בספרי היסטוריה קדמונים אחרים, ייתכן מאוד שגורמים חורשי זדון העלימו את הספרים האלה בכוונה תחילה לאורך ההיסטוריה. יכול להיות אפילו שהם יימצאו, גנוזים איפשהו, ומסיבות פוליטיות כאלה ואחרים פשוט, פשוט העלינו אותם. זה לא בלתי מתקבל על הדעת. בכל מקרה, ויוסף לאמור כי מלך בבל זה לכד את מצרים והרם וצום והרב והצליח בכל מעשיו מכל אשר מלכו לפניהם בארץ בבל וכסדים. אך יותר טוב להעתיק דבריו כמו שכתב בספרו, ואלה דבריו. והיא כי שמוע נבופלסר אבי נבוכדנצר כי מרדו בו עשר אשר שמו למשה למצרים בקעת הלבנון בצור, והוא ידע כי קשה עליו המלחמה וימסור ביד בנו נבוכדנצר אנשי צבא מקרב חילו. זאת אומרת, זה מתואר סיפור חורבן בית המקדש מהצד השני, מהצד הבבלי. והוא עודנו צעיר לימים, ויצווהו לצאת נגד המורד, ויערוך נבוכדנצר מלחמה עמו וינצחהו, ויכניע את ארצו תחת ידו. בעת היא חלה אביו נבופלסר ועמת בעיר בבל אחרי מלכו 21 שנה, והיא כי שמוע נבוכדנצר כי מת אביו, ויסם סדרים בארץ מצרים ושאר הארצות, למסור את גולי ישראל והרם ומצרים ביד אוהביו, להוליך אותם ואת חילו לבושי שריון, לבושי שריון ואת כל כליו ושלדות בבלה, והוא מתי מספר, המתי מספר, מיהר ללכת דרך המדבר גם כן בבבלה, ובבואו שם מצא את הממשלה בידי הכשדים, והראש בקרבה מכין המלכות בעבורו, ושיב לו מלך את אביו לנחלה. ובתוך הזמן שהיו הגולים על דרכם ציווה לאחים בעד המקומות בטוחים לשבת בארץ בבל, והוא בחר לו מקדש בל ומקדשים אחרים, ויפארם ויעדרם מן השלל והמלכוח אשר לקח במלחמה. גם בנה את העיר הישנה מחדש והשיב את העיר בבל לאיתנה הראשון, ועוד הוסיף לבנות עיר חדשה מחוץ לחומה לבל, יהיה לאל יד צר לגשת אל העיר הפנימית. לבל יהיה לאל צר לגשת אל העיר הפנימית. ויסב את הנהר שעומדת אליו, ויבנה שלוש חומות סביב העיר הפנימית, זה נבוכדנצר, כן? ושלוש חומות סביב העיר החיצונה, מהן בנה מלבנים שרופות בחמר ומהן מלבנים לבד, ומהן מלבנים לבד, ואחרי שחיזק את העיר בחומות בצורות וחזקות עד מאוד, יסד בהן שערים נפלאים כמו שבונים להיכל. גם בנה מחדש את הארמון אשר ישב בו אביו, ועוד הגביאו והפליאו יותר עד כי ינאה הסופר להגיד את כל כבוד ההיכל הזה על הארמון של נבוכדנצר. ובכל גדלו ורחבו ותפארתו נבנה ההיכל הזה כ-15 יום. סביב הארמון הזה נחסלים גדולים אשר נראים כערים ועשה נתיבות גבוהים מעל האדמה, ונשענים על עמודי שיש ונתן להם גן מלא עצים קשנים ורעננים למיניהם. את כל אלה עשה לשעשע את המלכה, כמו שהייתה רגילה בארץ מדי במקום מלודתה, ונחמדה לראות ערים גבוהים וגבוהות סביב לה. עוד חף, כל זה הודיע ברזוס בדבר המלך, האמור,
וגם מסבר ממנו עוד דברים בספרו השלישי למאורעות הכסדים. ובספר הזה ייתן מום באלה הסופרים היוונים החושבים, בלי מקור אמת, כי בבל נבנתה בידי סימירמיס, מלכת אשור. ועל המתעללים בשקר, כי אומנות תפארת האלה בתוכה כולם על פיה נתייסדו. אז אתם רואים שליוונים הייתה מסורת עתיקה, עתיקת יומין, לעוות, ולהמציא להם לבנות לעצמם היסטוריים שלהם. זאת אומרת, זה לא רק על עם ישראל שהם החליטו באופן שרירותי לשכתב להם את ההיסטוריה. גם לבבלים הם שכתבו את ההיסטוריה, והבבלים באו להם בטענות. אותו ברזוס אמר שהבבלים פשוט המציאו להם היסטוריה פקטיבית. ועוד יוסיף, ואין ספק כי בעניינים האלה, אך ספרי זיכרונות הקשדים צדקו יחדיו. אז הוא אומר, למה שנלמד מהיוונים על ההיסטוריה של הבבלים ולא נלמד מהבבלים עצמם? ואותו דבר לגבינו, למה שנלמד מהיוונים על ההיסטוריה היהודית או מהאומות על ההיסטוריה היהודית ולא נסמוך על המקורות שלנו? זה הרי אבסורד, לתת לאנשים אחרים לשכתב את ההיסטוריה שלך. ועוד יוסיף ברזוס לאמור, כי גם דברי הימים לעצורים יצדקו וימתו, כי מלך נבוכדנצר לבד על כל ארץ אדם ארם וצור. והסופר פילוסטרוטוס ימלא אחריו בספרו אשר חיבר על הקורות האלה, והזכירו את המצור הצור, וכן הלך בעקבותיו הסופר מקסטיניס, בספרו הרביעי לזכרונות הודו, כי הוא מזכיר את מלך בבל הנזכר למעלה, ואומר כי הגיבור ועצום יותר מהרקיליס, כי לחד חבל רב מארץ ליביו, וגם איבריו, הביא תחת ממשלתו, איבריה, כן? ועל דבר בית המקדש בירושלים אשר הזכרתי למעלה, כי צרו עליה הבבלים וכי שרפו את הבית, ושוב בנה אותה כורש אחרי לכדו את ארץ אסיה, הוכיח פה לפנינו מיתר דברי המאמר לברזוס בעניין הזה. ואלה דברה בספרו השלישי. ויהי אחרי שהחל נבוכדנצר לבנות את החומה השלישית, נפל למשכב הימת, וימי מלכותו היו 43 שנה. הביל מורדוך, בנו ישב על כיסאו, והוא עיקש את דרכיו בענייני הממשלה אשר לא כדת, בחוקים לא טובים. ויקשור עליו קשר נדיגליאסה, בעל אחותו ויקהו נפש אחרי מלכו רק 2 שנים, וישב על כיסאו במלוך 4 שנים. ובנו לבורדוסטרוך, עודנו נער ומלך אחריו 9 חודשים, אולם כאשר נראה בו רוח האהבהים ומעשים תעתועים, קשרו עליו גם אוהביו קשר ויעמיתו. ואחרי מות הילד הזה נתאספו הכושלים יחדיו, ויראותו כולם לתת כתר מלכות בראש נבונידוס, שהיה איש בבלי ומאותה המשפחה של המלך הקודם, וגם הוא בכושרי. בימי מלכותו נבנו חומות בבל מלבנים שרופות וחמר על יד הנהר, והיא בשנת 17 למלכותו בא כורש מארץ פרס, אחרי לכדו יתר ארצות אסיה בחיל כבד בבלה, והיא כשמו נבונידיס כי בא עליו כורש, ואחד ויצא לקראתו עם כל מחנהו ויערכו יחדיו מלחמה, ותחלש ליד נבונידיס וינס משדה המערכה, הוא ואנשי מספר עמו אל העיר בודיסיפיה, והסגרו באדם שערי העיר, וכל כורש את בבל ויצב להרוס את 3 החומות עיר החצונה, כי לאבן נגף היו לו במצור העיר. אך עוד בטרם הצליח להרוס את החומה הראשונה, החליט לעזוב את המצור, ויפן משם והלך לעיר בוריסיפה, לעצר הנבונידיס. וקירותו כי קצרה ידו לעמוד ולהילחם עם כורש, מסר את נפשו בידו, וכורש עשה עם החסד ויתן לו את עיר קרמינה, מעבר לגבול בבל, וישב שם נבונידיס כל ימי חייו והימת. בקיצור, מתאים לגמרי עם התורה. כל הדברים האלה, עוד חפל, כל הדברים האלה נכונים ואמיתיים הם ומסכימים למה שכתוב בספרנו, כי בנבוכדנצר בשנת 18 למלכותו, הרס את בית מקדשנו, מלכים בית חפי א' ח', ואי חרב ושמר 50 שנה, ובשנה השנית למלכות כורש החלו שוב לבנותו. ותשנן, יש פה משהו שדורש בירור, כבר הרב איזנשטיין עומד על זה, שזה מוזר שהוא כותב פה 50 שנה, כי בתורה כתוב 70, נכון? הוא אומר פה שייתכן שזאת אשמתה. מעניין, הוא עומד פה על העניין הזה של 50 או 70, זה מאוד מאוד מעניין, בכל מקרה נגיע לזה. ובשנה השנית למלכות כורש החלו שוב לבנותו, ותשלם מלאכתו בשנה השנית לדריווש, ואתה הוסיף להביא גם זיכרונות יצורים, כי הקורא לא יחשוב למותר אם אביא עוד ראיות לתכלית ענייננו.
ובלבד שהתאימו חשבון זמני מלכיהם ואלה עם זכונותיהם. נבוכדנצר עצר עצור 13 שנה בימי איתובל, מלכם, ואחריו מלך, אוקיי, שוב פעם, שושלות, חשבונות, וכולי וכולי, הלא תראה כי זכונות הקשתים והצורים מתאימים מספרי קודשנו בדבר הבית הזה. והתעודות האלו יחדיו יוכיחו בלי כחש וכזב על קדמות אומותינו, וחשוב כי כל אשר אמרתי עד כה יספיק לכל דורש אמת בלי תהפוכות. שוב, זה באמת שאלה מה קרה עם כל הספרים האלה. בוא נקרא פה רק את ההערה לגבי החשבון הזה של 70. למעלה בסעיף י"ט אמר שהעיר הייתה שלמה 70 שנה, כמו בספרנו, כמו בתורה, ירמיה כ"ה י"ב. פה אמר כי בית המקדש היה חרב 50 שנה. ובאמת גלות בבל החלה אחרי מלכות צדקיהו, 587 לפני הספירה הנוצרית, ונמשכה תעודת כורש לעלות לארץ ישראל בשנת 538 לפני הספירה הנוצרית. זאת אומרת, באמת, לפי הרב, זה המשך משהו כמו 50 שנה, 49 שנים. ואפשר שהשממה בירושלים כבר הייתה מעת שעלה נבוכדנצר לירושלים בפעם הראשונה, בזמן יהויקים. ועד אשר חנכו את בית המקדש השני נמשך זמן יותר מ-50 שנה, על כל פנים מספר 70 הוא מספר היקפי ואינו בדיוק. זאת אומרת, המספר הזה שאנחנו בתורה, שאנחנו רגילים לחשוב 70 שנה היה בין בית המקדש הראשון לשני, אומר פה שלפי החשבון המדוקדק זה בעצם 49 שנים. יכול להיות שה-30 שנה הנוספות היו שירושלים כבר הייתה שוממה עוד לפני חורבן המקדש. בזמן יהויקים. מעניין מאוד, הערה מאוד מאוד מעניין. בכל מקרה חברים, יישר כוח, שיהיה ערב טוב לכולם.